כן, בואו נראה את השאלה הבאה. נתונה לנו מקבילית A, B, C, D, כאשר אומרים לנו ש-AE שווה ל-FC. AE שווה ל-FC. אז אני רוצה שנסתכל על דבר מסוים. אני מקווה שכולנו כבר יודעים שאלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. ואם אנחנו לא זוכרים, אז אני חוזר על זה בכל תרגיל, אין שום בעיה. אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה, יש לנו את המקבילית הגדולה A, B, C, D, ולכן A, C חוצה את B, D. זה אומר ש-A, O שווה ל-O, C. A, O שווה ל-O, C, כי זה חצה את זה. ואותו דבר מהצד שני, B, O שווה ל-O, D, כי זה הגדול חצה את הקטן. אז בואו נסתכל רגע. DO שווה ל-O, אני רק אזכיר את המשפט שאליו אני חותר, יש משפט שאומר, מרובע שהאלכסונים חוצים זה את זה, הוא מקבילית. מה שאני אעשה, אני אוכיח שלמרובע הזה, האלכסונים האלה שלו, אלה האלכסונים שלו, אני אוכיח שהם חוצים זה את זה. ברגע שהוכחתי שהם חוצים זה, הוכחתי שזה מקבילית. אז קודם כל בוא נלך לאלכסון הזה, קל לראות אותו, DO שווה ל-OB. ולמה? כי האלכסון הזה הוא גם האלכסון של המקבילית הגדולה, ואנחנו יודעים שהוא כבר נחצה, כן? זה חצה אותו, אז DO שווה ל-OD. אז אחד הוכחנו. עכשיו צריך להוכיח ש-EO שווה ל-OF. ההוכחה היא פשוטה, רק צריך להסתכל על זה ככה בעדינות. אנחנו יודעים ש-AO שווה ל-OC. כן? כי אמרנו שהאלכסוני המקבילית חוצים זה את זה, זה האלכסון הגדול של המקבילית הגדולה. כמו כן אומרים לנו ש-CF שווה ל-AE. אז אם אנחנו לוקחים שני קטעים שהם שווים ביניהם, AO ו-CO, ומורידים מהם חלקים שווים, את זה ואת זה, נשאר לנו זה וזה. כן? לקחנו מחלקים שווים, הורדנו חלקים שווים. הורדנו את זה ואת זה, נשאר לנו זה וזה. אז EO ו-OF הם בהכרח חלקים שווים. EO שווה ל-OF, ובזה הוכחנו שזה מקבילית, כי זה חוצה, זה חצוי, BO שווה ל-OD, EO שווה ל-OF, אז זה שני האלכסונים שחוצים זה את זה, זו מקבילית. את זה אני אוהב לכתוב בצורה כזו, אני קורא ל-AE X, ול-FC אני גם קורא X, כי הם שווים ביניהם, זה נתון. OC אני קורא לו Y, ו-OA הוא שווה אליו, אז אני גם קורא לו Y. ואז אני, מה אני רושם? אני רושם EO שווה Y, כל זה, פחות X. שווה לזה, ופחות זה, X. וגם פה, OC זה Y, קראתי לו Y, פחות FC, פחות X. יוצא שהחלק OF שווה Y מינוס X. ואז רואים בכתיבה שה-EO שווה ל-OF, כי כל אחד מהם שווה ל-Y מינוס X, וזה הכל. אוקיי, אתם מוזמנים להשאיר שאלות והתגובות למטה, להשאיר שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני מעלה את התשובה כבר באותו יום. אז להתראות וכל טוב. ביי.